אתה בא אליי לעבודה? כן, באתי לבקר אותך בבית שלך, איך מרגיש? נהדר. אני מקבל פה הכנסת אורחים מאוד יפה. הסיור ב-YES מאוד מאוד כיף, קודם כל די מרשים פה. מי שעוד לא ביקר ב-YES יכול לבוא ליום ביקור ב-YES, מאוד מאוד נחמד. לא, באמת, זה... אמריקה. היית מוכן לעבוד במשרה של 8 עד 5 במקום העבודה שלך? לא. לא, לא הייתי יכול. באמת לא הייתי יכול. זה לא קשור אגב, יכולתי לעשות 1,000 עבודות. לא הייתי מסוגל לעבוד 8 עד 5. גם אגב צילומים זה סוג של 7 עד 7. אבל... אני ביום חמישי הייתי על סט הצילומים ב-3 לפנות בוקר. אני נגיד בלילות וזה אני נדלק. אז פתאום יש לי אנרגיה. כי זה כיף, אני מרגיש כאילו אני בקמפ. אני מרגיש כאילו לא באתי לעבוד, כאילו אני בסוג של חוויה כזאת שכולם עוברים ביחד. אני שמעתי עכשיו שמחפשים פלסטר לרן דנקן. אני נפצע כבר שבועיים, אני כל יום נפצע באיזשהו קטע מוזר, אני לא יכול להסביר את זה כבר, אתם רואים פה ופה, והנה כאן, עכשיו נפצעתי בתוך חדר תקשורת, לא יודע מה זה, מה זה החדר הזה, אני לא מבין, כל מה שקשור לקבלים בלבל אותי, מה זה? זה סודי, אני... ב-YES, מה אנחנו, מה חתול טרויאני, איך קוראים לזה? סוס. מה קשור עכשיו? מה קשור?